הוא רעב, היא פולניה, אנחנו מתים עליהם, והנה יש להם גם כמה מילים להגיד. שלום, אתה מגיע לגבעתיים, מעולה, גדול, אפשר להיכנס? יאללה בוא. כן. בואו דבר ראשון נרים לחיים. סיכה? סיכה לא באמת, לא עובר. אוקיי, ברוכים הבאים למונית, יותם ואביטל. איך באים? אנחנו הסתובבנו פה במשך שבועיים שלמים בכל הארץ. אנחנו ניסינו להבין איך זה התחיל. וקודם כל אני רוצה לשאול אתכם את השאלות ששאלנו את כולם, ואחרי זה שתסבירו לנו כמה דברים. אז השאלה הראשונה ששאלנו את כולם זה, מאיזה צד אתם? של החתן או של הכלה? כולם מהחתן! זה כאילו לגמור את החתונה עוד לפני שהתחילה. השאלה השנייה ששאלנו את כולם זה, מה צבע השיער של יותם? ג'ינג'י או בלונדיני? קודם כל, אביטל, מה את חושבת? בלונדיני. צודקת. מהיום הראשון שראיתי אותי. ושאת מה סבתא אומרת? שלי אמרה לי. לגבי הבדיקה, אמרו שהבדיקה הכי נכונה היא יותר באזור היא לא המותניים. ממש על הראש. היא לא על הראש. ושם אני חייב להגיד... אבילונות תאמין לשטיח. אוקיי, כמה שנים אתם ביחד? יומת פעם כמה? 10, 11. 11 וחצי ככה. 11 ו8 חודשים. כן, כלומר, בחתונה סוף כמעט 97. כן, בחתונה, לא, עדיין. סוף 97. לא, מה פתאום? לא, כן, אוקטובר 98. שמענו מכמה גורמים על העניין של איך התחלתם בעצם, על הסיפור של חלק אמרו כנרת, חלק אמרו גן הסנאים, חלק אמרו שאת קפצת עליו בסלון. מה זה גן סנאים? סוף סוף משהו נכון. מה זה כזב? גן העיר, גן העיר. בואו תיתנו את הגרסה שלכם על הסיפור הזה. קודם כל בגדול זרקתי חכה. זה זה בגדול. זרקתי חכה. אביטל נתפסה. נו. אני בן אלה, עצמו. לוצקי ואביטל נוסעים לכנרת אחת. יהודה, אתה משקר! מה משקר? אתה ממש משקר. בוא נקשיב עד הסוף, שנייה. אז היה מראש ידוע שזה אנחנו, הרי למה לקחנו שני שקי שינה? בקיצור, נסענו לכנרת, איפה הסכינה שלך? לא הבאתי, מה לא הבאת לי? לא הבאתי לך, גברת! יותר שם את השק שינה שלו באוטובוס, ואז הגענו לים וגילינו שיש שק שינה אחד. זה שקר של 11 שנה זה שקר. איזה שקרן. ואז שאלתי אותו שאלה. זה ישודר, זה מטורף. ומה הייתה השאלה? אני מבקש... לסגור את הצילום! ואז שאלתי אותו, תגיד, אתה מעוניין ב-X? ואז אמר לי, אני אתן לך... ונשק אותי! רגע, ואז הוא שאל אותי, זה עונה לך? למה לקח כל כך הרבה זמן לחתונה? לא רצתה. כן, הוא המון שנים נורא רצה, הוא נורא... בהתחלה הוא נורא רצה מחויבות ולי היה קצת קשה. ובסוף הוא... נכנעתי. סוף הוא עושה את המעלה. לילה ברחובות למעלה אני שואל אותך ואת לא עונה. עכשיו זה בחיים הכל עובר, השנים חולפות מהר, השנים חולפות מהר, בחיים הכל עובר, בחיים הכל עובר, השנים חולפות מהר, השנים חולפות מהר, בחיים הכל עובר. ליי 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 ראי הכוכבים רואים וצוחקים כי כל האוהבים אינם עוד מחכים בחיים הכל עובר המהלך אנחנו... יואו, אביב, איזה שיחה. אחי, נפחת עוד פעם בן אדם? מה קורה? אתה... יושבת לידך. סלח לי שאני עובר, אבל מה... מה אכלת לארוחת ערב? חלה? אחי, מקרה שטוב בצים. איך אומרים באגן סירות ברוסיה? אחי! הוא צורק לי בעיניים! מרינה. זה בהתרגשות! עכשיו שאני יושבת 11 שנה אני מחכה, זה בהתרגשות, מה קרה לך? אני רציתי לשאול אותך נועה ספציפית,
יש אצלנו הלא משפט שאומר על ג'ינג'יו. ומה הוא אומר, צביקה? גג חלוד מרתף רטוב. אני רציתי לשאול אותך, האם את מאששת? צביקה, כן, דבורה. אני קוראת אותך לסדר ברגע זה. מה שרציתי לומר זה שיש שמות שהוא כונה בחווה מיכאל צינורוב. האם זה... מה... לא עולה על שאלות מפגרות. רבותיי, נראה לי שבסוף סיימנו. השנים חולפות מהר, השנים חולפות מהר, בחיים הכל עובר. איזה כאב ראש עשו לי החבר'ה האלו, יאללה. יאללה, די-ג'יי, תן בראש. שומע את המנגינה, מתחבר כמו אוטומט לזרם, בגופו רוקע על האדמה, הוא נמצא עכשיו בתוך הקצב. לחץ טלפוני, עוד נכון אדם, תנו לו לדבר עם הרגליים. כל המיקרופונים כאן על הבמה,